אז אנחנו נצלול עוד ונחקור עוד, ועכשיו אנחנו לא ניתן לזה הגבלת זמן, אני כן אגביל את זה אני יודע מה, נגיד 10 דקות גג, אבל אנחנו נתרגל כתיבה דרך החושים, ויש פה 5 שאלות, אחת לכל חוש, שבואו נענה עליהן בכתיבה רציפה, שהיא כאילו לא צריך, בכתיבה פשוט, לא צריך, אין זמנים, אבל יש פה 5 שאלות. מה הטעם של חוסר אונים? איזה ריח יש לחוסר אונים? כיצד חוסר אונים נשמע? מה חוסר אונים אומר? ומה המרקם שלו? כאילו ממש תחשבו על חוש הטעם, חוש הריח, חוש השמיעה, חוש הדיבור וחוש המישוש. איך הוא נראה חוסר אונים? כאילו מה קרה לעין, לחוש הראייה בעצם? איפה שכחתי אותו? אולי איזה צורה יש לו? יכול להיות שזה יכול להיות גם להתקשר למרקם, איזה צורה, איזה צבעים. יש לו צורה, אין לו צורה.